Asaf Rubin. Then it's Kadish. אדוני סיימון מזגון הרב חוזה, אדוני סורה אשר עד ועוד יחבך, אדוני שיעמה כעמים ביום חורנו, התגדל והתקדש מרבה, בלמד דברך ולדבר המליך מרבות מאסף ורחנה וחרם משיחי, חיי חון וביום יפה לכל בית ישראל, בעקר הזו חורים ורומן, יש מרבה ברש על אופן, מעמדה התברך, משתבח, התבר, יתרום מנשת על העול שבית וחודשה וריחו, לעילם מכל ברכה שירה ומשוחד מלחמת דעמירם בעלמה ורומן, והוא ברכה ורחו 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 ברכו את אדוני מבורך. ברוך אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בדברו מערך חוק ומודיע שערים בדברו משערים מרחוז ומזרחים ולילה. כל אורות בני חושך ונאור המעבדים ומבוקר מדברים ולדבר שמו. ברוך אתה אדוני המערים ערבים. העבוד רבי זעם כל התורה בסוף ושוט דרמת תרקן אדוני אלוהינו בשוק ונוסח ואוכל ונוסח כם חיינו ברך והנה גם עבד כמת על תוסול מהירו לעולמים. ברוך אתה אדוני אוהב את עמו ישראל שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד ואהבת את אדוני אלוהיך בכל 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 מאודיך והיו הדברים אלו אשר עשה עמנו וכשננתם לברך ברדו בשבתך ובית הולכתך בדרך ושך ברכבו חומך וקשרת ברד על ידו ואירו בענינך וכתבתם על המזוית חומי שעוריך ויהי משמעת שמואל בשלח שקפצו את כולם לאהבו את אדוני אלוהיך כל עובדו בכל בכל אבשך נתתי מותר על עצמכם בית הולכת אמר חוספת דגוניך את ראש ויצעריך נתתי עשר בתוך בנתך וחד שעות ישמור לכם בין עמד הנבח ושר ואתם אירים אחרם ישתעב איתו להם ושמתם את דבר האלה על לבוא על לבשכם ומשרות אמרות על ידיכם ומרות על ידיכם ומדו אל ידיכם בום ושבתך בבית הברך תחב בדרך ושחמך וחומך וכתבתם על מזוות הכל בשעוריך למען ירבוי מחמדך על האדם אשר נשבע אדוני אלא בוא תכנות הקים השם על הארץ אמר אדוני משה למול דבר בני ישראל אמרת עליו עשו להם ציצית על כאן בגדור דורות המון עתנו על לציצית הקרן בתתכווה לכם לציצית וריתם אותו וזכרתם את כל מזער סדום ולא תתורו אחרי לבק וחרי נחשר מזורים אחרי למען תזכרו עשה בכל מזודי תחדושים אלי אלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר יוצאתכם מהירים מסרם לא דרכם מלאותים אין אדוני אלוהיכם נמד אדוני אלוהיכם אמת ואמרו כל זו חבים ואדונו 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 עמו הפוזד מזמלכים והגאולים מרקים מכף כל הארץ על נפלונו מסרנו המשרים גמו לכו אבד האוהב לעשו עשו שבחיים ולא נתנו לנו מורר רמד רבו אבד אבד ואלם חרד כל סוננו האלה עושו לנו חום פערו בוטות בוטים את רחם המקב בעבר כל רוחם ישראל ועוזית עמס מחורת בחיים ולחורת עולם המעביר בו רב בן גזרה עשו את רצו ואת בוטים ומתיבה ראו מני גברות וחודו שום מרחת ברסו וחלמון שעוני ישראל לך עמד בסור עמון חולם מי חלמון חולם מי כמון ורוס פלא מלכות חדוי רובון היום עד כל הודו גבור אדוני ורחמי דורך ועוד מנמר כבוד אידי אך גבור לו מהחזון ברוך אתה אדוני גאל ישראל השכבין אובילו של עמיד מחי וחי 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 ושולו פרוס ושתו של מרתח מלכה ואיזה דבר מלפניך ועושם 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 בעדנו ועושם מעלינו מכת אויב דבר חרי וחורי שרר הרמשת מגפה שבור וסתום לפעון מאחרינו ובסר כותבי שבור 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 גדל והתקדש לרבה, ועלמה דברה חילותיה, והמליך מלאכות ועשה פרחנה וחרם משיחי, וחיי חון וביום אחד לכבד ישראל, ועגל הזמן חילול רומן. איש לרבה ברך לעלם ולמנע על מה ידברך, השתבח ידבר, ידורון נזל ודוד על הראש מיד וחודשי הבריחו, לעילה מכל ברכת שירת שמם נחת עמירם, ועלמה אמרו אמן. Thank you.
Gay Shema Dona Murakat on Mizrashimish Al Murash Roman Gogan Roshman Godo. I don't know, Mother Shukam Kola Aris. It Gadar with Kadash Meraba, Balma Divrahiruteva, Mirich Malokteva, Sapur Konevi Karemeshe, Bahaye Hon, Uyome Wahad Hot Bay Israel, Bagarazok Roman, Yesh Meraba, Barakla, Ulman, Mayat Barak, Shtabahit War, Termon Nasay, Vitalit Alar Shmet, Shabriho, Leila Mikol Birkata, Shirat Shom, Hamda Miram, Baba Vim Roman, It Kabar Sulotono, Wotono, Im Sulotohon, Wadohon, Hol Bay Israel, Kadam of Una. Ishmael be Murumin, Shalam Rabba Mishabahim, Savabi Shah Yahma, which is all for Sahara, Rehazar of Moisir Roman, Motor Sharon Bureau, where Hamas Shalom, Oliver and Kram Israel, Imuramin, Shiraval, Sina, Israel, Israel, Shom Varis, I did tell you I was over Israel. I don't know Shemak, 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 התגדל, התקדש, מרבה, בר, Bishmaya, Haim, Savavi, Shua, and Hamas, the war was a para. Reva was a Rukam Israel, we were a man. Was the Shalom, we were a man. Baruch, Adonam, Baruch, كل مشتاحين من ميرا ما نحن كل مشتاحين من ميرا ما نحن كل مشتاحين من ميرا ما نحن Are there 10 people in the room that watched Kamotzi? Yeah, yeah, yeah.
Anybody wants to start become a model with us? How glad of you to make a car can It doesn't have to be 4K when the person views it.